טוב חברים, בוקר טוב, אנחנו פה במקום יפה, ליד חוף הים. החבר'ה פה, תגידו בוקר טוב. בוקר טוב, איזה בוקר. אחלה בוקר שבעולם, שקעו. אנחנו בעזרת שם נדאג להוציא אותם. טוב, שלב 2, אנחנו מושכים את הבחור. רגע, עצור. היי, תודה רבה למאיר, עשה עבודה מדהימה. ידידים, ידידים, אנחנו משפחן שם. משפחה, משפחת ידידים, תודה רבה. תודה רבה לידידים, מלאכים אמיתיים. מחכים גם, מחכים ליום שיהיה לי ג'י ואני יכול להצטרף. אתה יכול נשמה, ואם אתם רוצים לתרום, אתם יכולים לתרום דרך ידידים. יש הרבה חבר'ה שצריכים ציוד, צריכים עזרה, כי בכל זאת, כולם מתנדבים, ברוך השם. אז אנחנו מי שיכול לתרום ולעזור. אני אתרום, אין בעיה. שמברך אתכם, שיהיה שבת שלום. שבוע טוב חברים, קראו לנו לקריאה פה ליד חמת גדר. החבר'ה פה, לא יודע, משהו IPS, התחרבש, דרך הכביש, עלו, נכנסו פה, הם היו על 50 כמה, שהם נכנסו 300 מטר בשדה, אבל נחליק, אנחנו לא באים... הכל טוב, בוא תראו איך הם נתקעו. אנחנו עכשיו מה שנעשה, אנחנו נחלץ אותם לכביש, ואז יש להם שתי פנצ'רים, נראה איך בעזרת השם נוכל לעזור להם, שייסעו לחיים טובים ושלום, שבוע טוב. תודה רבה, ידידים, עליכם. זה מה שיש לכם להגיד לידידים? למה אתם לא מתנדבים? ידידים, מה אלה סבתא שלי, מה אתה נהג? למה אתה לא מתנדב? עכשיו, אחרי שחילצנו אותך. לא באמת, תנו אליך, אני רוצה להתנדב אחי. באתי ב-12 בלילה, קמתי מהשנה, אני והבן יהודה מנחם איתי. שמפרק אתכם. אחי, בוא, יפנק אותנו זה בטוח, אבל אתכם גם תנו לנו לפנק וזה שתצטרפו אלינו. יש לך רישיון, קדימה. אני בעזרת השם ברגע שאני אעשה רישיון, הוא מצטרף אליי. יאללה, שיהיה יום טוב. לילה טוב. ערב טוב חברים, קראו לנו פה לחלץ איזה בחור חמוד מיבניאל. סוף יום העבודה. שלום עליכם, בחורצ'יק. שלום עליכם. יש לנו פה סקטים, אני לא מצליח, אני מנסה לעשות פה פרסה לפרסס, אתם לא מבינים, אני מחליק למטה. ננסה לחלץ, אם לא, תבואו לחלץ אותי, השם יעזור לנו אבל. תודה רבה לידידים, תודה רבה למאיר סיגרון. לידידים, אנחנו משפחה אחי, משפחת ידידים. זה הכוח, מאיר סיגרון אין לו הרבה כוח. אבל אם אנחנו ביחד, יש באחדות... יש לו הרבה רצון, אבל מאיר סיגרון לא יש משנה, לו הרבה רצון אבל, והרבה אבל לב אם טוב. אנחנו, אם אנחנו וזה באחדות, מה שחשוב, זה, זה הניצחון שלנו שאנחנו באחדות, שלמה. רק אחדות, נשמה, אחדות, זה מה שחסר. ואני בלי, אני בלי אפוד, כי האפוד שלי אחרי הרבה חילוצים נראה כמו כביש, אז היום הוא בכביש. אז שרפי יחליף לך אותו לחדש. נה, רפי תותח, אין על המפקד יחידה שלי. על הכיפק, אשריכם. שבוע טוב, יום טוב. טוב, אז חברים, אני נתקעתי פה בעמק ישראל, ליד המזבלה והפולה. אליהו בא לחלץ אותי, התקשר אליי, שאל, אביחי, אתה צריך משהו, אל תדאג, אני בדרך אליך, הרגיע אותי, כל האוטו שלי היה מפוצץ במים. אליהו, תודה רבה אחי. תודה רבה, צדיק! תודה רבה לידידים, עזרו לנו מאוד. תודה. מי 7:30 בבוקר הם פה החבר'ה האלה, בגלל זה חשוב הסרטונים האלה, לשלוח אותם ברשתות, כדי שאנשים ידעו שזה קיים, ידידים, 4x4, מחצים אתכם בכל שעה ביממה, 7:30 החבר'ה הנחמדים האלה, משמר הגבול, מחכים לחילוץ. לא נורמלי, מטורף. להתראות. שהגיע אלינו כמו מלאך משמיים, הקדוש ברוך הוא שלח אותו, כי אנחנו ידענו שרק הקדוש ברוך הוא יכול להושיע אותנו, והוא היה השליח. אנחנו מודים לו מקרב לב.
פשוט אנחנו פה עם תינוק קטן, הגענו מירושלים, וזה ניסי ניסים. ולא רק זה, גם המאור פנים שהוא נותן, והכל נכון. בהרגשה טובה, לא אומר לך מה עשית, וזה הכל בכל כך נכון, יפה. נכון, נכון, בחיוך, לא באהבה. דברים.